אני הוסמכתי כעורך דין בשנת 2009. בדיון הראשון שלי נתקלתי בשופט מאוד קפדן, כולם מכירים אותו ככזה. אחרי כזו חוויה נזכרתי שאשר אמר לנו בטקס ההסמכה שהדלת שלו תמיד פתוחה לכולם. אז התקשרתי. אשר מיד הסכים לעזור. אפילו הופתעתי שהוא אמר לי שהוא בעצמו יגיע לדיון רק בשביל לתת לי את הביטחון העצמי שהייתי זקוק לו כעורך דין צעיר פעם ראשונה. אשר באמת הגיע לעולם הדיונים, ישב במהלך כל הדיון. ההמשך הוא שהדברים באמת הסתדרו על הצד הטוב ביותר. בבחירות הקרובות אני אצביע שוב בפעם השנייה לאשר, לא רק בזכות שהוא עמד לצידי כשהייתי באמת זקוק לזה מבחינה מקצועית, אלא מעבר להיותו אדם, אשר גם מוכיח את יכולתיו הניהוליות כראש מחוז ירושלים, כאחד שבאמת דואג להשתלמויות מקצועיות ברמה הגבוהה, לכל הצרכים בעצם המקצועיים שעורכי הדין בירושלים צריכים. לכן אני קורא לחבריי להצביע ב-16 ליוני לאשר אקסלרוד, ולתת לו לאשר להמשיך ולהנהיג את הלשכה בירושלים, ושהוא יעשה את זה על הצד הטוב ביותר כמו שהוא עושה את זה עד היום.